ערב טוב לכם. תודה רבה שבאתם. אנו נפגשים כאן היום כדי להיזכר באדם שכולם כאן העריצו מאוד, יאיר יעקב, או כפי שכינו אותו רבים, יאיה. יאיה היה אדם יקר ואהוב, איש משפחה מסור, היה האח הבכור הקלאסי, איש שאתה יכול לסמוך עליו, מישהו שאתה רוצה שיהיה לידך גם כשקשה לך וגם כששמח לך. אדם בעל לב רחב שהקדיש את חייו למען אחרים ונחשב גם לחתיך של ניר עוז. אני יכול להגיד על עצמי בלי שהכרתי אותו אישית או נפגשתי איתו, שרק מהסיפורים אני ממש מצטער שלא הכרתי אותו וישבתי איתו על בירה, וזאת הבירה שהוא אהב, אתם יודעים את זה. הערב הזה זאת הזדמנות עבורנו לזכור את יאיה דרך הזיכרונות היפים שהשאיר בליבנו, דרך המוזיקה שכל כך אהב, דרך המעשים הטובים שעשה, דרך החיוך המקסים שלו, גם ברגעים הקשים. ב7 באוקטובר התרחש האירוע הנוראי שהותיר את המשפחה עמומה וכואבת. יאיה יחד עם מירב בת זוגו, שני בניו אור ויגיל, נחטפו לעזה בידי מפגעים מרצחים, אותם חלאות ששמו קץ לחייו של יאיה בדרך ברוטלית וחסרת רחמים. I hope that they're still alive and well and will come back to me. That's what's keeping me going. התקשרתי, הרמתי טלפון לבן. איפה אתם? הוא אומר לי בממ"ד. ומה עם הילדים? Boys are 12 and 16. They were sleeping at my place. They called me and said that they hear someone breaking into the door. The door opened and I could hear my youngest say, "Don't take me, I'm too young." Those barbarians took kids out of their houses and out of their beds. יש לי סרטון של החמאס. מראים את מירב, חברה של יאיר, שלוקחים אותה, והיא מחזיקה לו את היד ומתחננת. ואחר כך רואים שמרימים את יאיר מתוך הריסות. ומאז לא שמענו יותר מהם כלום. אנחנו לא ישנים, לא ישנים. זה לא חיים בלי הנכדים והילדים. אני צריכה אותם על ידי. ממש על ידי. I want them back home. They are not part of this game. War has rules. This is against the rules. העולם חייב להבין שעכשיו זה אנחנו, מחר זה יכול להיות בכל מקום בעולם. סעדוני, בס גיבו לי אולדי. מעבר לתחושה הקשה שמלווה אותנו מאז 7 באוקטובר, צריך לזכור כמה מרגשת העזרה של כל כך הרבה אנשים, הרצון לעזור ולתרום, התמיכה הרבה של כל כך הרבה אנשים מדהימים, כאלה שעזבו הכל פשוט והתגייסו לעזרת המשפחה. ובאופן כללי גופים שונים שתורמים להמשך המאבק להשבת כלל החטופים, בין אם חיים ובין אם לא. גם לערב הזה תרמו המון חברות וחברים מזמנם ומרצם, כדי לאפשר לנו לקיים את הערב הזה, הכל כך חשוב, ערב לזכרו. אחד מהאנשים הללו הוא ראש מועצת גן יבנה, מר דרור אהרון, שתמך במשפחה ברגעים הקשים, ועדיין ממשיך לעזור ולתמוך גם באמא, שושנה פלור יעקב, וגם במשפחה כולה בעת הקשה הזאת. הוא לא הצליח להגיע לאירוע, אבל את דבריו לאירוע הוא דאג לשלוח. בבקשה.
משפחת יעקב היקרה, קיבלתי מכם את התעודת הוקרה הזו על כך שליוויתי את המשפחה. ואני רוצה לומר לכם דבר מה מהלב. התעודה הזו היא איזושהי אמירה שלכם לגביי, אבל האמירה שלי היא זה שהלב שלי איתכם. לאבד את יאיר יעקב יאיה היה דבר נורא. 7 באוקטובר עשה לכולנו רע בלב. הוא פגע לנו בנימים של הנפש והנשמה והלב שלנו, איך שלקחו אנשים מהבתים, איך שהם נרצחו. יש לנו 120 חטופים, חיילים שנלחמים בעזה. מקווה שכולם יחזרו בשלום הביתה. אבל פה נגעתם לי אתם בלב. אתם אנשים שיודעים לגעת באחרים. ואני פה תמיד אהיה בשבילכם. אני רוצה לאחל לכם בריאות, במיוחד לאמא היקרה. רוצה לאחל לכם הצלחה, שתדעו שמחות, ותמיד, תמיד נהיה ביחד, מאוחדים ומלוכדים. ותדעו שהתעודה הזו נמצאת אצלי פה על השולחן. בריאות ונחת. למי שלא יודע, יאיה היה גם חלק מגרעין לנגב בקיבוץ מגן. הם מגיל 14 למדו יחד במקווה ישראל, ואחר כך שירתו יחד בנחל. יאיה אפילו שירת בנחל מוצנח בזמן מלחמת לבנון הראשונה. חברי הגרעין שומרים עד היום על קשר רציני. קבלו את בן הגרעין של יאיה, מוטי אלג'ם אלמוג. קבלו אותו. מחיאות כפיים, אפשר. ערב טוב. מה שלומך? תודה. ערב טוב לכולם. אני מוטי אלג'ם אלמוג, שיניתי את השם במהלך התקופה. מאוד מוזר לדבר על יאיר בזמן עבר. יאיר, הכרנו אותו מגיל 14, כמו הילדים שלו, כמו אור. התבקשתי על ידי בני הגרעין ובני המחזור, גרעין לנגב, מחזור סמך א' במקווה ישראל. התבקשתי להציג את יאיר, מי הוא היה בשבילנו, איך הכרנו אותו. אז אני אקרא ברשותכם מהדף. בשנת 78 יאיר הגעת אלינו מאופקים הרחוקה, לבית הספר החקלאי מקווה ישראל, הממוקם בין חולון לגן עדן. חלקת אלוהים קטנה, כפר נוער הטובל בשדות ירוקים, מטעים, פרדסים וקרמים. היית נער צנום עם חיוך מבויש, יפה עיניים עם טלטלי זהב. ומיד התחבבת על כל חבריך למחזור, המדריכים והמורים. התחברת לאדמה, עבדת בגן הירק, בגידולי השדה. התרגשת כמו ילד, כן, היית ילד, מכל זרע שנבט, מכל פרח שפרח, מכל המלטה ברפת ובדיר, והיית כעץ השתול על פלגי מים. 4 שנים קסומות עברנו איתך שם, בלימודים, בעבודה בענפי המשק החקלאי, בטיולים מדן ועד סיני, כן, הספקנו עוד להיות בסיני, בקומזיצים, בגדנה, במסיבות הריקודים, ובלילות הקיץ החמים היינו מתאספים ערימה של חבר'ה על הדשא, שרים בכל פה את שירי ארץ ישראל היפה והטובה לצלילי גיטרה, ולעיתים היינו נרדמים על הדשא, ספוג הטל עד למחרת. יאיר היה חולה מוזיקה, כמו שאתם יודעים. המוזיקה הייתה מחוברת לנימיו, והוא ממש היה כל הזמן ספוג במוזיקה. במקווה ישראל ספגת כמו כולנו את אהבת המולדת, האדמה, ואהבת עם ישראל, ואך טבעי שהמגל והחרב, שזה הנחל, יהיו לנגד עינינו, וכך הקמנו את גרעין הנחל, גרעין לנגב לקיבוץ מגן. כמובן בעוטף עזה וכל מה שאתם מכירים. היית דמות מפתח בגרעין, שבהתלהבות ובקסם אישי שלך ובחיוך הכובש סחבת את פני הגרעין אחריך. בכל סוף שבוע הגענו חברי הקיבוץ, מי ברכב ומי באוטובוס לקיבוץ, העברנו שם שבתות קסומות, בארוחות הערב של ערב שישי בחדר האוכל, בטיולים של שבת בבוקר לנחל הבשור, הבילוי בבריכה ובכלל בילינו בקיבוץ.
עד קלות. בכל הזדמנות אתה הגעת ונרתם לעבודות המשק החקלאי, ובתום העבודה הקשה היית יושב בחדרך עם כוס בירה קרה, איפה? של גולדסטאר בטח, ומפליג עם מוזיקה טובה וחיוך ענק על הפנים. התגייסת עם בני הגרעין שלך לנחל בעיצומה של מלחמת לבנון הראשונה. עברנו ביחד את האימונים, התרגילים, משימות הבדש, החזקות הקו, ועברת את מסלול הצנחן בגדוד הנחל המוצנח, גדוד 50, של חטיבה 35 בחטיבת הצנחנים. איך היית גאה בנעליים האדומות ובקומתה האדומה שקיבלת לאחר מסעות מפרכים? היית עונד את הכנפיים הכסופות על דש הערכית בגאווה גלויה. עברנו איתך את הקווים והבט"ש בארדוב, בקו הסגול ובדרום לבנון. עברת את כל השירות הקשה בחיוך ובכיף, ומעולם לא היית אנטי ולא היית נגד. תמיד זרמת עם כולם והיית חבר של כולם. עוזר ומעודד, לא נשבר וממשיך קדימה. נותן כתף מתחת לאלונקה שצריך, ובסוף האימון או הפעילות המבצעית, החיוך הטוב היה עולה על פניך ומדביק את כולם, עם השקט הנפשי ובשלווה שלך, וכל מה שרצית עכשיו זה רק לנוח עם מוזיקה טובה. היית מתחבר לאוזניות ונרדם בראש טוב ובחיוך רחב. כל חופשה מהצבא היית מחלק בין המשפחה באופקים ובין הקיבוץ, ובתום השירות הצבאי נשארת בקיבוץ והקמת משפחה למופת בקיבוץ השכן ניר עוז. ביום השחור ההוא והנורא באוקטובר, וכן ובהלם כמו כל עם ישראל, נשמת כולנו נעתקה, שידענו שנחטפת עם שני בניך הגיבורים אור ויגיל ומרב, וכל יום תקוותנו הייתה שהנה אתם חוזרים. תמונתך נגלתה אלינו מכל מקום ומדיה, קניונים, קשרים, מבנים, שדה התעופה בן גוריון, עיתונים, אלונים, כרזות ואיפה לא, גם בעולם דרך אגב. קיבלנו תמונות ממרכזי הערים בעולם. כל הזמן הזה קיווינו ודמיינו שהנה אתה תופיע בפתח, תצחק את הצחוק המתגלגל שלך ובחיוך רחב תגיד, כמו שתמיד היה אומר לנו, חבר'ה, הכל טוב, הכל בסדר. ביום חמישי האחרון, לפני 3 יומיים, הייתי במקווה ישראל לטובת פגישת מחזור שאנחנו מארגנים, החבר'ה, לרגל 40 שנה לסיום המחזור. עברתי בשבילי בית הספר וראיתי את בית אלפרין ואת בית רגב, את בית המחזורים, את הפיקוס הבנגלי, את בית הכנסת, את היקב, המרפאה. ראיתי את סככת הטרקטורים, המוסך, המיכון החקלאי. ראיתי את המבנים ההיסטוריים שעומדים על תילם 150 שנה. המשכתי לגן הבוטני וענפי החי ועלו בי זיכרונות בריח הזבל וניחוח הציר, ונדהמתי איך כאילו לא עברו יותר מ-45 שנה. כאילו הזמן מלכת. השיר של שלמה ארצי, שאהבת אותו כל כך, התנגן בראשי. בגן העדן של ילדות, אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אתה. בגן העדן של ילדות, אתם מכירים. ונזכרתי איך עברנו כאן כולנו איתך את התקופה היפה בחיינו. יעידו כל בני המחזור שזאת התקופה היפה בחיינו, וכן אתה תהיה חסר לנו. יאיה, השארת לנו חלל ענק בלב ובור עמוק מלא געגוע. נרך ימשיך ויעיר לנו את הדרך ויעיר אותו לעד. תמיד נזכור אותך מחייך את החיוך הרחב והטוב, וכדברי שלמה ארצי שאהבת, לא נותר לנו אלא לחבק את הצער ולומר, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב ויהיה גם מחר. אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתם מכירים. יאיר, יש לך משפחה מדהימה וילדים גיבורים שלא יהיו פה ולא מרפים לרגע, ומזכירים לכל המדינה ולכל העולם בכל שנייה, שאתה או שאר החטופים עדיין שם על האדמה הארורה ההיא. וכאן בערב המדהים הזה שהמשפחה והחברים ערכו לכבודך, עומדים אנו חבריך מאז ועד היום, כואבים ומסרבים להאמין. היית מלח הארץ ומלך הארץ, ולא נשכח אותך לעד. ובשם חווה מחזור סמך א' הוא גרעין לנגב מחזור ע"ח בנחל, ובשמי אנו מתפללים שתחזור ותנוח על משכבך בשלום בהתמד המולדת שכה אהבת, ושכל החללים והחטופים
והנעדרים ישובו במהרה לגבולם, וגם חיילינו וכוחותינו. רבותיי, אני ממש בוכה. קשה לנו וקשה לכולנו וכל מי שמכיר אותו ולמשפחה לדבר עליו בצורה כזאת. אני מאמין שהוא מסתכל עלינו מלמעלה ומחייך וצוחק ואומר, חבר'ה, הכל בסדר. תודה רבה. תודה לך. אין סרטון? אחרי זה. כמו שמוטי אמר, יאיה היה בחור מאוד מוזיקלי. המוזיקה הייתה חלק בלתי נפרד ממנו, הוא היה השראה לאחים שלו וגם לחברים, ואהב כל מיני סגנונות שונים. אז אני רוצה להציג בפניכם את להקת החברים של יאיה למופע מאוד מרגש, עם שירים שיבוצעו על ידי אחיו וחבריו האהובים שהיו חלק בלתי נפרד מחייו. השירים הללו הם הסט ליסט של חייו. אז קודם כל קבלו את המתופף עומר פרי, הקלידן ערן דורי, רונן לוי על הבאס, יוסי פוירשטיין גיטרה, יוסי הגבוה, אורן מור גיטרה אקוסטית ושירה, וארז קורן על הכינור. וואי, איזה הרכב בניתם פה. ואחרונים חביבים, יניב וירדן יעקב, ואתם גם יאיה. נכון. אז החברים של יאיה, החברים והאחים של יאיה. ויש פה יויה אחד. ויויה, יורה. אז בבקשה, הבמה שלכם. תודה. כפיים! גם זה קורה. Star of David has a black hole in its heart. We got hit exactly where it hurts. Don't look at me, look at what we have become. After all those years, we're still here. 7th of October, the worst day of my life. We feel the pain together, but we're out of tears. Saving our souls through the days to come. But I couldn't save my brother. The flag of David was white and blue, now it's black. We'll carry it and we say our prayers. We don't look at the bright side now, but there'll come days that we will.
7th of October, the worst day of my life. We feel the pain together, but we're out of tears. Saving our souls through the days to come. But I couldn't save my brother. Safe from home. Give me some peace in the Middle East. Bring all the people who are missing back home. Keep my brother safe from home. Give me some peace in the Middle East. Bring all the people who are missing back home. Couldn't save my brother. Keep my brother safe from home. Give me some peace in the Middle East. Bring all the people who are missing back home. Take my brother back home. I'm the Star of David, had a promise in my heart to bring all the people who are missing back home. תודה רבה. לפני שנמשיך במופע ערב לזכרו של יאיה, אחינו האהוב, אנחנו מבקשים להודות לכולם. עטפו אותנו נשים ואנשים מדהימים מכל הכיוונים במהלך 9 חודשים האחרונים, מה-7 באוקטובר, שהובילו יחד איתנו את המאבק להחזרת יקירנו. כמו שאימא שלי אומרת, 75% מהחטופים שלנו חזרו, המשפחה, ורק היה, לצערנו לא. נתחיל בתודות למועצת גן יבנה, תודה ענקית לראש המועצה, מר דרור אהרון, איש יקר לליבנו, שאפשר את קיום המופע במיני פארק גן רון הרמון. לאושרי טובי, מנהל מחלקת תרבות ואירועים מטעם המועצה, על התמיכה והסיוע לאורך כל ההפקה. תודה לכם על שאתם נותנים לנו להרגיש בבית. תודה גדולה למשפחה, על התמיכה, הדאגה, לכל דבר שצייצנו. תודה לכל החברים שעטפו, חיבקו, הגיעו וחיזקו. תודתנו האישית לרב דניאל בוסקילה ורעייתו, פני בוסקילה, שתומכים ונמצאים שם תמיד לסייע בהמשך של ההנצחה של יאיה שלנו. תודה. תודה לישעיהו קירשנבוים, אשר ניהל ביד רמה את המאבק ותמך בנו בכל הרגעים, גם הקשים וגם הטובים. הוא תמיד נמצא שם לכל דבר שאנחנו צריכים, וכמו שהוא אומר, אל דאגה, אבא יסדר. כמו כן ליאיר שלום, שהיה חלק בלתי נפרד מהמאבק שלנו, ותרם מזמנו והפעיל כל כך הרבה קשרים שאני לא יודע מאיפה יש לו אותם, אבל מדהים במשך חודשים רבים. תודה למאיה דנק ויניב, לאן, אני לא אבטא את זה נכון, את יודעת? פרשקובסקי. ולעוד מספר אנשים מוכשרים שעזרו לתרגם את הסיפור שלנו לשפות שונות, כדי שנוכל להפיץ אותו בעיתונות זרה בחו"ל. אני רוצה להודות באופן אישי לחברת אריסטושמט, איפה אתם אריסטושמט? על התמיכה לאורך כל הדרך, על הדאגה, על התרומה הנדיבה. אתם בשבילי ממש משפחה. תודה רבה על כל המעטפת לאורך כל התקופה האחרונה, ובאמת תודה. אנחנו רוצים להודות לחברת טמפו. פנינו אליהם וביקשנו מהם לעשות לייבל לזכרו של יאיה. הבירות ששתיתם פה, הם בעצם עיצבו לנו את הלייבל כדי שנרגיש מי זה יאיה, ושאלו אותי, היית רוצה לשים איזשהו משפט שיסמל את יאיה? אז פניתי לגרעין והם אמרו לי, בטח שיש משפט שמציין את יאיה. Don't worry about a thing. אז הוספנו את זה.
אני רוצה להודות לשתי נשים יקרות, שבלעדיהן היה לנו מאוד קשה להרים את הערב הזה. הדר קדר, התחילה שלי, איפה את? אם ראיתם מישהי שממש ממש דומה לי, אז זה היא. בדודה שלי, אהובתי, מההתחלה היא לא, מתחילת האירוע, לא רק כזה, האירוע בכלל, היא לא עזבה אותנו לרגע. היא היוצרת המוכשרת של המיצג שראיתם פה בכניסה, מקווה שכולם ראו, זה... אני רוצה להודות גם לברוריה נעים הרמן, שעזרה לנו רבות והפכה לחלק מאיתנו גם בערב הזה. תודה רבה למטה משפחות החטופים, שלא עוזבים אותנו, וכל מה שאנחנו צריכים, בכל מה שקשור להפקות ולמשלחות, ובכלל באופן כללי לאהבה ולחיבוק, הם תמיד איתנו. הם עושים רבות והם לא עוזבים אותנו תמיד. תודה למנהלת, יש לנו פה את עירית, ימית, אריאלה, ישראלה. אני מאוד מקווה שלא שכחתי אף אחד. תודה רבה לכולם. אני מאוד מאוד מתרגשת, כמו שאתם רואים. ואני מודה לכם. תודה. אני רוצה להודות לחבר יקר שלנו, אח בנשמה, אסף אלבס. הוא נרתם בדיוק, אבל בדיוק ברגע הנכון, כדי להפיק את האירוע הענק הזה שאתם רואים, ולדאוג שהכל יעבוד על הצד הטוב ביותר, כל פינה שתהיה סגורה כמו שצריך. תודה אסף. תודה אסף, אנחנו אוהבים אותך. אמרנו ביחד. אני רוצה להודות לאופק, רכזת תנועת הנוער הלאומי בגן יבנה, ולחבר'ה מהשכבה הבוגרת, שהתגייסו ברגע האחרון לסייע בהקמה של הערב הזה. לשרית קופרמן, אישה מיוחדת. היא, אני קורא לה השכנה הכל יכולה, שמהיום הראשון של האסון, עזרה בקשרים לכתבים ולמשרד החוץ, וגם בהקמה של הערב הזה. ארגנה אנשים, כל מה שצריך, היא שם. אני רוצה להודות לשלומי אמסלם. הכרתי אותו במקדוניה, במשלחת. הוא היה הצלם של, הוא עדיין, הצלם של משרד החוץ. הוא הפך לאח יקר. הוא מצלם ומשדר את הערב הזה, ועוד עושה המון דברים מאחורי הקלעים. אני גם רוצה להודות להרכב המדהים הזה. חברים יקרים, תודה לכם. כל החבר'ה פה עבדו ימים, לילות, כדי שנוכל בכלל לשיר את השירים שהיה אוהב. אני רוצה להודות כמובן למנחה שלנו, טל פרידמן, שהסכים ללא היסוס, בלי בכלל לחשוב, לבוא לכאן מהזמן שלו להנחות את הערב. אני רוצה להודות לאורית אשתי, בלעדיה. בלעדיה המשפחה הייתה מתפרקת. היא החזיקה את כולנו מאוחדים במשך חודשים רבים. היא גם היום דואגת לאחדות, והיא עוד עושה מלא דברים מסביב. היא מחזיקה אותי, כאילו אני משגע את כל העולם, כמובן. תודה לאורית. עטפו ועוטפים אותנו עדיין אנשים יקרים ומדהימים שעשו ועושים עבורנו רבות. יש עוד המון אנשים שאנחנו צריכים להודות להם, ובטוח ששכחנו לציין הרבה. אם להודות, הרשימה ארוכה כל כך, ואנו מתנצלים שאנחנו לא יכולים לכלול את כולם בצורה שמית, ולכן נעבור למופע עם השירים שהיה אוהב. אהב. שנתחיל? את השיר ששמעתם קודם כתב אורן מור. הוא ביצע אותה כאן איתנו, יחד. חבר מדהים ומוכשר. הוא נכתב אחרי שאורן ביקר אצלנו בבית, לאחר שהאסון פקד אותנו ב7 באוקטובר. הוא כתב את השיר כדי לספר לעולם את הסיפור של החטופים, כאשר היה במרכז. אני רוצה להזמין לשיר הבא את אח שלי הגדול, יורם יעקב.
ספק שהמשפחה מוזיקלית, לא מעט בהשפעתו של יאיה אחי. מאז שמחת תורה, מה שנקרא בשפת העם 7 באוקטובר, אנשים די חזרו לשגרה מסוימת. יש מופעים, אירוויזיון, אייל גולן, אנשים שרים, ואני מנסה לשיר ושואל, איך אפשר לשיר כאב? הכאב שאני מרגיש בלב, הגעגוע. ומה שנשאר לי זה לבכות לך אחי, זה שם השיר. אני הולך לבכות לך, אהיה חזק למעלה, געגוע כמו דלתות שנפתחות בלילה, לנצח אחי אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף אתה יודע. ויש לי חברים אבל גם אין קווים אל מול אורך המשגע, כשהעצובים הולכים לים, לכן הים מלוח, וזה עצוב שלהחזיר ציון אפשר, לא געגוע. לנצח אחי אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף אתה יודע. ויש לי חברים אבל גם אין קווים אל מול אורך המשגע. הגלים אנחנו מתנפצים אל המזח, אל החיים, כמו הגלים אנחנו מתנפצים אל המזח, אל החיים. אני הולך לבכות לך, אהיה חזק למעלה. אוהב אותך ירון. נעבור לשמחה. ב7 באוקטובר נחטף יאיה עם בת זוגו מירב טל והילדים המקסימים אור ויגיל. שלושתם חזרו במסגרת העסקה הראשונה להחזרת החטופים. שיר יעקב, הבת הגדולה, הצליחה לשרוד את הטבח מבלי להיחטף, ואני רוצה להזמין לבמה את מירב אור, יגיל ודניאל האחיין של יאיה, ובואו תנו להם מחיאות כפיים סוערות. אתם. טוב, אז שלום לכולם ותודה שבאתם.
השם שלי הוא יגיל, ואם עוד לא הספקתם להכיר אותי, אז אני הבן של יאיה, כמו שקראו לי כל החיים. ואם הגעתם לכאן, כנראה שמעתם על איזה אבא היה לי. שהראה תמיד מאיפה לוויתן עושה פיפי, כמו שהוא היה אומר. מי היה מאמין שהיום אדבר עליך בלשון עבר? היום באנו להזכיר אותך ולהראות איזה בן אדם היית אבא. יותר נכון, את יאיה. האיש אהב ים ואוהב בירה וגרעינים, וללכת לבריכה עם איציק ולשחק ששבש, ולראות משחק כדורסל עד 3 בלילה, ויום למחרת להגיד לי איזה משחק טוב היה. או לצפות בנשיונל גיאוגרפיק ולהירדם מול הטלוויזיה עם השמיכה הכחולה. אבא שאהב ללכת לבקר את סבתא איתנו בשבתות, ולפנק את מאיו בזר פרחים בשישי, והקריב הכל כדי לשמח את הקרובים שלו. זה היה אבא שלי. שאהב את כולם ותמיד חייך וסיפר סיפורים מהעבר שלו. זה האבא שאני זוכר. אבא הכי גבר וטוב שכל ילד יכול לבקש. אבא עם לב זהב. אבא, אתה יודע למה אני הכי מתגעגע? למשפטים שלך, המצחיקים, ולצחוק שלך, ולא תאמין, אבל אפילו לצאת איתך החוצה שתעשן במרפסת את הסיגריה שלך, ואני אספר לך איך עבר עליי היום. ותיתן לי טיפים על החיים, כמו שרק אתה יודע. אבא, רק רוצה לומר שאני בטוח שאתה שומע אותי, ואני רוצה לומר לך שאני מתגעגע ברמות, וחושב עליך כל היום. וגם אם אתה לא, החיים יגרום לזה שתחיה בכל אחד, ונחיה אותך דרכנו. אני אוהב אותך אבא, ובטוח שאתה במקום הכי טוב שאפשר להגיע. מתגעגע מאוד מאוד, יאגו. טוב, אז קודם כל תודה לכל מי שהגיע. זה ממש לא מובן מאליו שאתם ככה מקדישים הזמן שלכם לבוא ולהכיר מהידות שלי. אז אני רוצה לומר כמה מילים לדוד שלי, בתקווה שהוא שומע אותי. קודם כל, היית בן אדם עם שמחת חיים שלא ראיתי באף אחד, ובאמת שאני מנסה להיות בדיוק כמוך בקטע הזה, של גם כשהכי קשה בעולם, להישאר שמח ובאמת לראות את הטוב בכל סיטואציה אפשרית. אתה בן אדם שראה טוב בכל בן אדם שקיים בכדור הזה. לימדת אותי המון, לימדת אותי לחייך גם כשהכי עצוב בעולם, לימדת אותי לצחוק ולשמוח בלי גבולות, לימדת אותי תקווה ולהמשיך קדימה גם כשהכי קשה בעולם. אני מעריך ואוהב אותך, מקווה שאתה מחייך אלינו מלמעלה כמו שחייכת תמיד. יאיה, אהוב ליבי, החבר הכי טוב שלי. 7 שנים טובות היו לנו. ידענו לשמוח, להיות בשמחה, להתגלגל מצחוק. רגע, זה טכנולוגית, אני לא. ידענו להתגלגל מצחוק על כל דבר וליהנות מסתם קפה או לשתות בירה. כמובן, רק גולדסטאר. כמה פשטות יש בחיי, ועולם שלם ומיוחד. גבר של פעם, נתת לי להרגיש מלכה. היית בשבילי ותישאר מלך. נלחמת כמו גיבור ב7 באוקטובר, על החיים שלי ועל שלך. הצלת אותי בגופך. אוהבת אותך, יאיה. זוגיות פרק ב' שהתאים רק לנו עם ילדיי וילדיך. הקמנו משפחה מיוחדת ומלוכדת. תמיד דאגת לעשות אותי מאושרת. אל תדאג, הילדים כל שבת שנייה אצלי. אנחנו ממשיכים את השבתות שלנו עם הילדים. רננה, יום שישי אצלי, כן? ללכת איתך לסופר בערב שישי זה לתת לכולם לעקוף אותנו בתור.
מה שהפוך ממני. אני רוצה להיות ראשונה בתור, ואתה כמו תמיד נעים הליכות. בזמן שאני עושה לך פרצופי עצבים, אתה נותן לכולם לעבור בתור. לנסוע איתך לטיול ביחד, שנינו, ופתאום אנחנו מוקפים בחברים שאין לנו מושג מי הם. העיניים הטובות שלך הם רק שלך. איזה כיף היה להרגיש תמיד חשובה לך. ללכת איתך זה להרגיש מוגנת עם התיק הנצחי שלך, שהכל נמצא שם. כל מה שביקשו ממך, מישהו היה מבקש, אתה שולף מהתיק, הפתעות. פלסטרים, ברגים, סוללות, מתנים מכל מיני סוגים. בקיצור, הכל. בשבעה הגיע אליי איש מאוד מאוד מבוגר מקיבוץ אלומים, במקום שעבדת בו. הוא הגיע אך ורק בכדי לספר לי שכל בוקר היית אומר לו בוקר טוב, היית שואל לשלומו, והיית עוזר לו בלי קשר לעבודה. סתם מסדר לו את האופניים, מפנק אותו באיזה עץ ריח שהיה לך. כמה מתאים לך להסתכל לאנשים בגובה העיניים. אל תדאג, הילדים ממשיכים לצחוק עליי ועל גרושתי רננה. הם החליפו את הצחוקים במקום עליך, עלינו. החיקויים הם עלינו. כמה שהשווצת בילדים, שיר אור ויגיל, הם באמת מושלמים, עכשיו הם משוויצים בך. תראה כמה חברים אוהבים אותך, כמה באו בשבילך. אני אלחם שתבוא לגבורה מכובדת כמו שמגיע לך. מתגעגעת כל כך. אם עכשיו היית נוכח פיזית, כי הוא נוכח, היית נוכח כאן, היית אומר לי, מאיו, מה זה השטויות האלה? בחייאת, שימו מוזיקה שמחה. אז בלי דיכאון, קדימה. שירים שמחים, בבקשה. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your life, your soul, self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. God knows I want to break free. I've fallen in love. Fallen in love for the first time. This time I know it's for real. I've fallen in love. God knows I've fallen in love. It's strange, but it's true. Oh, I can't get over the way you love you like you do. But I have to be sure when I walk out the door. Oh, I want to be free, baby. Oh, I want to be free. Oh, I want to break free. But life still goes on. I can't get used to living without you.
without me, without you by my side. I don't wanna live alone, no. Gotta go, got to make it on my own. So baby, can't you see? I want to break free. I've got to break free. I want to break free, yeah. I want to break שמעתם פה הרבה על יאיה. גם רוק היה ברפרטואר המהולל של יאיה שלנו. כמו קווין ועוד רבים אחרים. Yo-yos, that's the way you do it. Play the guitar on the MTV now. That ain't working, that's the way you do it. Money for nothing, get a chicks for free now. That ain't working, that's the way you do it. Now, let me tell you, them guys and dumb. Maybe get a blister on your little finger. Maybe get a blister on your thumb. We got to install microwave ovens, custom kitchen delivery. We got to move this refrigerator. We got to move these color TVs. That little faggot with an earring and a makeup. Your body does his own hair. That little faggot got his own guitar play. That little faggot is a millionaire. We got to install microwave ovens, custom kitchen delivery. We got to move this refrigerator. We got to move these color TVs. Look here, look out. Learn to play the guitar. I should have learned. Play them round now. Look at that mama, she got it sticking in a camera man. We could have some. And who's up there? What's that? Hawaiian noises? Banging on a bongos like a chimpanzee now. That ain't working, that's the way you do it. Money for nothing and the chicks for free. We got to install microwave ovens, custom kitchen delivery. We got to move this refrigerator. We got to move these color TVs. Listen here. Now, that ain't working. That's the way you do it.
chicks for free. Money for nothing, chicks for free. Money for nothing, chicks for free. Money for nothing, chicks for free. Look at that, look at that. Money for nothing, chicks for free. Money for nothing, chicks for free. Get your money for nothing, chicks for free. Money for nothing, easy, easy, chicks for free. Money for nothing, chicks for free. הערב הזה אנחנו ממשיכים את המסורת המוזיקלית שהייתה כל כך קרובה לאח שלי, שלנו. הצלילים הנפלאים הללו יזכירו לנו את הרגעים היפים והמאושרים שחלקנו יחד ומחברים אותנו לזיכרונות היקרים שלו. זוהר ארגוב, שמי תבורי, התנגנו אצלנו בבית הלוך ושוב. בכלל מוזיקה הייתה נחלתנו והושמעו צלילים מכל הסגנונות. כשיאיה הגיע מהפנימייה, כולם שמעו את ניגון הפטיפון ואת קולו ששר יחד עם הניגון או ששרק. ואוי ואבוי אם מישהו היה שורט לו את התקליטים או שובר את המחט של הפטיפון. צלץ תמר ואור ירח, מנגינת כינור מקסימת הלב, עולה הצליל רועד בוקע, ממיתרים נשפך כאב. נגן כינור, נגן שיריך, בחושך שקט סביב, מה נגינותיך ישכיחו את סבלי. נגן, נגן לכל צליליך, מה נעים הוא החלום. נגן, נגן, ישמע ירח את קולי שם במרום. אוי למה, למה בשפתיך הצמתני, ליבי כבשת ועזבת, אני אוהב, כואב וסובל. נדם כינור נחבא ירח, וחדמה נבנה עוד נשמע, על מה ולמה אל יודע, על מה עולם אכזר ורע, מערפילי עפר תופיע, אהובה תפנים מוכרים, כינור ישמיע שי זיכרונות כוננים. נגן, נגן לכל צליליך, מה נעים הוא החלום.
וסובל. ירדן האלופה. תולש מהלוח דף, יום ראשון עצוב, יום שני אני שמח, ויום שלישי הוא יום חדש, שבו אשכב על הגב, אתהפך על הבטן, והמוח רץ. במזוזה אני עבד והמוח רץ. יום יום אני הופך מחומר לאבק, יום ראשון שחור, יום שני אני זורח, ביום שלישי כוכב חדש, שבו אשכב על הגב, אתהפך על הבטן, והמוח רץ. עובד כמו חמור, במזוזה אני עבד, והמוח רץ. לסוף הטוב, יום ראשון כמעט, יום שני את נעלמת, ויום שלישי אני לבד, ואז אשכב על הגב, אתהפך על הבטן, והמוח רץ. במזוזה אני עבד והמוח רץ. אשכב על הגב, אתהפך על הבטן, והמוח רץ. עובד כמו חמור, במזוזה אני עבד והמוח רץ.
וואו, תודה רבה. כמה אנשים, אימא'לה. עכשיו אני? עם המיקרופון הנמוך. ערן, אתה רוצה גם? זה שלא רואים אותו. לשותף איתי במיקרופון? כן, לא? יושבים בבית קפה ומרגישים בתוך בועה, מה לא עשינו, איפה טעינו, מה נשתנה. יושבים בבית קפה, אני מזמין עוגת גבינה, מה לא עשינו, איפה טעינו, הלכה המדינה. ואת בתוך הג'יפ שלך, את שומעת סטריאו ומונו בחוץ בשחור ולבן. ואת בתוך הג'יפ שלך לא שומעת רדיו, את רואה שחבל לך על הזמן. יושבים בבית קפה ומדברים על המצב, מה לא עשינו, איפה טעינו ולמה עכשיו. יושבים בבית קפה ומרגישים כמו בחור, מה לא עשינו ואיפה טעינו כי תכף מבוא. ואת בתוך הג'יפ שלך, את שומעת סטריאו ומונו בחוץ בשחור ולבן. ואת בתוך הג'יפ שלך לא שומעת רדיו, את רואה שחבל לך על הזמן. ואת בתוך הטריפ שלך, את קוראת לי רומאו, אצלך זה סגריר ובחוץ יש שער. ואת בתוך הג'יפ שלך לא פותחת רדיו, את לא יודעת כמה רע לי עכשיו. אוף, יוסי, תודה. מהמם. יאיה אהב מאוד את טיפקס. הוא גם מכין את הקפה הכי טוב בעולם. אפילו ירדן לא מכינה כמוהו. לכל מקום הוא היה לוקח איתו 3 דברים. את תיק הקסמים, יש בו הכל, באמת שהיה בו הכל. ערכת קפה ורמקול נייד. בלי הרמקול הנייד הוא לא היה זז. כשהיינו יחד בטיול בתאילנד, הוא היה קם מאוד מוקדם, ואני אוהב לישון. לא היה לו נעים להעיר אותי מוקדם בבוקר, אז הוא היה מכין קפה טורקי, קטן בכוס הזאת המפורסמת, שם את הכוס ליד הראש שלי, כדי שאני אריח את הקפה ואתעורר. השיר הבא אני רוצה להזמין את לורית, אשתי המדהימה. אתם יודעים, לורית כל כך אהבה את יאיה, והשיר הבא הדהד בראשה כל כך, כי הוא היה בשבילה כמו אח גדול. הוא השרה שקט וביטחון מבחינתה בכל פעם שהוא נכנס אלינו הביתה. טוב, אני ממש מתרגשת, ממש ממש ממש. אני עושה את זה בפעם הראשונה מול קהל כל כך גדול.
אני רוצה להודות לכולכם שבאתם. I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back. My neighbors think I'm crazy, but they don't understand. You're all I had. You're all I had. At night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon. Try to get to you. In hopes you're on the other side, talking to me too. Or am I fool who sits alone, talking to the moon? Oh, I'm feeling like I'm famous, the talk of the town. They say I've gone mad. Yeah, I've gone mad. But they don't know what I know. 'Cause when the sun goes down, someone's talking back. Yeah, they talking back. At night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon. Try to get to you. In hopes you're on the other side, talking to me too. Or am I fool who sits alone, talking to the moon? Do you ever hear me calling? Cause every night I'm talking to the who sits alone, talking to the moon. I know you're somewhere out there, somewhere far away. תודה. אני רוצה להזמין את שיר, הבת של יאיה, לבצע את השיר הבא. ערב טוב לכולם. מאוד מרגש להיות פה. את השיר הבא הייתי אמורה לשיר בהיכל מנורה ביחד עם עדן חסון, וזה היה היום שהודיעו לנו בעצם שאבא לא בחיים, אז היום אני אשיר אותו לכם, ותודה לכולם שהגעתם.
השעות העייפות שלא נותנות לזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה ללכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, הכל עוצר מלכת כשאתה לא כאן, ומתעוררת מחלום ומרגישה אותך קרוב, ואז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור, תחזור היום, כל כך רציתי שתגיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום, אני מגדל שלום, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. השעות העייפות שלא נותנות לזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה ללכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, הכל עוצר מלכת כשאתה לא כאן, ומתעוררת מחלום ומרגישה אותך קרוב, ואז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור, תחזור היום, כל כך רציתי שתגיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום, אני מגדל שלום, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. תודה. הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום, אני מגדל שלום, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. תודה רבה. תודה שהגעתם היום. אני רוצה להזמין לבמה את המפיק של הערב הזה, את אסף אלבס. הוא חבר שלנו כבר המון שנים, הוא היה עם יניב בצבא. הם הופיעו ביחד בהרבה מקומות. הוא איש מאוד מוכשר, וכל הערב הזה הוא עשה ועזר לנו. אז בבקשה, אסף אלבס. כל השיר הבא יש סיפור. הוא במקור נכתב בשנות ה-90 וסופר על בחורה יפה ששניים נאבקים עליה. ניסיתי במספר מקומות גם, לשכתב את השיר כך שיספר יותר על יאיה שלנו. לאחר גלגולים רבים בין אמנים שונים פניתי לערן דורי, הקלידן והמפיק המוזיקלי של הערב הזה,
שישכתב את השיר בצורה שתיגע ביאיה, והוא עשה את זה בצורה שהכי נגע ללב שלנו. אסף אלבס, בוא לשיר איתי. בוקר עלה לכל רעש מלחמה, הפיצוצים שבאוויר שוב קוראים את הדממה והאימה היא מושכת גם אותך, כי בשבילה החיים הם רק מצב. שובה אליי מתוך התופת, תן לנו רק קצת ממך, תן לי לחבק אותך. שובה אליי מתוך התופת, לנו רגע נחמה, מתי העיר בנשמה. המלאכים הם ינגנו לי מנגינה שתנסה ותחדור בכל פינה, ואלוהים הוא מביט בי מהצד, והעולם הוא לאט לאט נקרב. שובה אליי מתוך התופת, תן לנו רק קצת ממך, לחבק אותך. שובה אליי מתוך התופת, אין לנו רגע נחמה, מתי העיר בנשמה. דומעות בי דאגה, ואני אוכל מתמונתך, מחכים שתחזור, הקיץ מחלום בלהות. תן לנו רק קצת ממך, תן לי לחבק אותך. שובה אליי מתוך התופת, אין לנו רגע נחמה,
תודה אסי, תודה על הכל. אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי, נושא בשורה רעה, מכות או עוד גזרה, לא ישנו את מהותי. לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בלבי, רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי, רק בגלל הרוח בתוכי, בדמי, בנשמתי. אני יודעת שאני
תודה רבה. יאיה שלנו מאוד אהב את שלומי שבת. רננה כתבה על יאיה, אני רוצה רק לספר לכם שרננה פעם כתבה על יאיה, שזה איש שמוקף תמיד בצלילים ומוזיקה מכל הסגנונות, משיר של יום חולין של אילנית ועד Don't Worry About a Thing של בוב מרלי, שהיה יכול להיות ממש סוג של המנון עבור הדרך בה בחרת לחיות את חייך. כן, היא כתבה את זה וזה מופיע על הכוסות בירה. Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Don't worry about a thing. Every little thing is gonna be alright. Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Sing it, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Right up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying, this is my message to you. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. No woman, no bride. No, no woman, no woman, no bride.
Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be בואו נשמע אתכם את יאיה! Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. זה יאיה שלנו. איפה לורית? יניב, תגיד להם, יש עוד 3 שעות... לורית? יש עוד 3 שעות של הופעה, אל תלכו. שישבו, חבל. יאיה כל כך אהב מוזיקה, אי אפשר לעצור. אי אפשר לעצור, וזה רק חלק מהשירים שהוא אהב. עוד לא הגענו לשנות ה-90, 2000, 2020, 2024. לורית? לורית, אנחנו מזמינים אותך גם. איפה שיר? אלוהים הוא מעל, ואנחנו כאן עושים את הסדר. אולי ביעבר זה רק בנו שיהיה פה בסדר. כן, הזמן כה קצר, ומלאכה הבאה קיימת בדרך. כי מפה ועד שם, רק לא לעצור, תמשיך את הדרך. האמת בנמצא, וזה תמיד קיים. כשנגיע, נח עיניים סביבך, חבר. כמעט בלי לדעת, לפעמים עצבני, ושני העולם בו מקשר על הפער. הלבד בכל זה, וכזה מעניין, לדעת הרגע, אז תן להיות עם הכל, לעשות עניין, מדדה וטבע, כן אולי בראשי, פה הכל עבור, ואין פה שום סדר, הנכון לא קיים, אינטרסים של ממון ואי צדק, אל תזכרו בכל, מה שצריך לקרות, יקרה בכל דרך, הרן שם פה לשאול, רק לקבל, שזה
זה יאיה, זה יאיה, זה יאיה, זה יאיה, זה יאיה, זה מדובר בזמן, זה יאיה, זה יאיה, זה יאיה, זה מדובר בזמן, זה יאיה, זה יאיה. על התופים, עומר פרי! גיטרה בס, האחד והיחיד, רונן לוי! הכי גבוה פה, ומנגן כל כך יפה, על הגיטרה, ושירה, יוסי פורשטיין! כתב את השיר על The Star of David, הוא כל כך מוכשר, גם כותב, גם זמר. אורן מור, שירה וגיטרה אקוסטית. ארז קורן על הכינור, אבל הוא לא רק על כינור, הוא על כינור, הוא על בס, הוא כל דבר שצריך, הוא שם. ארז קורן. על הקלידים והמפיק המוזיקלי של הלהקה, ערן דורי! שירה שהייתה פה היום, לורית יעקב, יורם יעקב, אסף אלבז, שיר יעקב, חברים, האחד והיחיד, אין לי מילים, אין לי מילים, יניב יעקב! תודה לכולכם שבאתם לשמוע ולחוות את האח שלי. את רוצה להגיד את זה? לך על זה. אוי, סליחה, אחותי המהממת, אחת זו היא לימדה אותי לשיר. אחת מיוחדת, סליחה. תודה לכולם שבאתם לשמוע ולחוות את האח שלנו, יאיה. אני מקווה שהוא יישאר בלב שלכם לנצח, ושתזכרו אותו, ואת השמחה שלו, והאהבה שלו לעולם, ולמוזיקה, לעד. לפני שמסיימים, אני רוצה להזמין אתכם לעוד חוויה קצרה, יחד איתנו, ויחד עם יאיה, למשהו שהוא מאוד מאוד אהב. קומו על הרגליים, טוב, אתם כבר על הרגליים, ותרקדו את הריקוד של יאיה עם סרטון שהוכן באהבה רבה והמון עבודה על ידי עמית יורגנסון ושיה הרץ. הוא ישודר פה על המסך, ובכך נסיים את הערב עם ההרגשה שיאיה איתנו כאן, וכמובן שכל החטופים יחזרו הביתה במהרה כמה שיותר מהר. מאיו, נכבה לי הווידאו כל הזמן. עוד שעה יאיר הבוקר והשחר יעלה ויזכיר עוד חיוך שטוף באושר, מין שיקה של אוהבים. עצמתי עיניים ולחשתי למבור, אהיה מאושרת כשיהיה רק איתו. לא
חשבן אחר כך. עוד דקה הבוקר יאיר, יעלה לו השחר ולי יזכיר עוד חיוך שחבוי בדמעה, מין שיקה של אוהבים שאף פעם לא הייתה. שעה יאיר יבוא, בוקר הוא לבוא, שהבוקר יאיר והשמש תזרח והשחר עוד שעה יאיר הבוקר והשחר יעלה ויזכיר לי. לא, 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 הוא לא יודע שאת פה, כי הוא החושב שלה נשארת לצידו, אבל את יודעת שאת לא. עוד שעה יאיר יבוא, בוקר הוא לבוא, We are so excited. אני מבין שנרדם, אז לילה טוב.